מיד בתום מלחמת לבנון השנייה, הוא אמר, אם הייתי יודע שזו התגובה של צה"ל, לא הייתי מעז לעשות את מה שעשיתי. מחר או מחרתיים הוא עומד לנאום, מה שנקרא נאום הניצחון, 17 שנה לניצחון. והוא יודע שזה לא ניצחון ואפילו לא קרוב לניצחון. הוא יודע את האמת. לי קצת כואב לראות מה שקורה כרגע בגזרה הצפונית, משום שההרתעה שלנו כרגע, בכל מה שמיוחס למאהלים שהקימו שם חיזבאללה, עצם העובדה שעד עכשיו ישראל לא טיפלה בזה, בצד הלבנוני רואים בזה כהישג וגם כחוסר הרתעה מצד צה"ל, וזה משהו שמאוד מאוד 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 מקשה ו... לא רק על, ה, על, ה, על, על צה"ל, יותר, יותר מזה, על, על מה שישראל והיכולת של ישראל להגיב, וזה הפחד הגדול.